הכל שחור, פרק 5, פרק מלחמה. אנחנו לא נפגשנו הרבה זמן, בעקבות המצב, פשוט פחדנו למות. יש לנו הרבה פערים להשלים, אנחנו צריכות להשתפשף קצת, לחזור לזה. זה גם מרגיש לי שאנחנו, אני לפחות, כל כך אאוט, גם מהמלחמה, גם מהפודקאסט, כאילו יצא כזה, גם הלופ של החתונה, זה כל כזה גרם לי להרגיש שאני כאילו, מה זה עדיין לא מתחברת למציאות? גם לפני החתונה, את כאילו בנתק כבר נכון, זה מה שאני אומרת. אני התנתקתי לפני החתונה. לפחות שבועיים מראש. לא, היינו צריכות לתת לך זמן להתארגן, מה זה להתארגן? הייתה לי חתונה על הראש. וחתונה ארוכה, אני גם אמרתי לכם שהיא תהיה ארוכה. וואו, זה היה ארוך. ממש ארוך. זה היה ארוך, נטלי התחתנה שבועיים. נכון. חמודות, אני היחידה שמחזיקה פה באמת, את כל העדה על הגב. בחותמת של החתונות. ממש. זה הצ'יפס לעומת החתונה שלך. ממש. אז בוא נסכם, איך היה? הוא היה מושלם. מושלם. באמת, הכל יצא ברוך השם. כאילו, הרבה יותר אפילו ממה שחשבתי וחלמתי. איזה כיף. אין לך משהו אחד שאת אומרת, אוקיי, יש לי 2 שאלות. אוקיי. בחתונה יש לך משהו אחד שאת אומרת, הייתי יכולה לוותר עליו, ואיזה בסה שלא לקחתי. יש לך אותם? וואלה, לא. שום דבר? כלום, יצא לי, אני חושבת שאני גם כאילו בן אדם שיודע בגדול מה הוא אוהב ומה הוא לא אוהב בחיים, כן. ויצא שבאמת לקחתי, כאילו גם בספקים, גם האולם, כולם, כאילו זה היה מושלם. איזה כיף. ממש ככה, זה היה מושלם, והכל עבר חלק, והיה יום מדהים, וכאילו, כל מה שחלמתי שיקרה קרה. אז באמת, ברוך השם, תודה לקדוש ברוך הוא, שעברתי וצלחתי את הכל, וצלחנו את הכל. באמת היה כזה כיף. היה כיף מושלם, אתם הייתם מושלמים, האנשים מאלפים. עשו לכם שמח, כן. העולם היה מהמם, היה הכי כיף בעולם. האוכל היה טעים. איזה כיף. ממש. תודה לאולמי, נגיד תודות כזה. לא, אבל באמת, היה מטורף, ופשוט גם זה כזה קרה כזה, טוב, היה את המועדון בראשון, ואז פתאום בשני ירד גשם, אתן קולטות? כן. זה היה טירוף. איזה שני מזל. ירד גשם, חמישי אחרי זה עוד יותר גשם, ואז בכלל. ואז מלחמה. שישי שבת מלחמה. לא, יצא לך באמת טיימינג מושלם. זה היה ממש. כאילו על השניות. כאילו אמרתי לה, כמו שחשבתי עליה, אחרי החתונה, כאילו איך שהתחילה המלחמה, אמרתי, וואי, איזה מזל שנטלי הספיקה להתחתן. ממש. ברמות. איזה מזל. תחשבו שאנשים ביטלו חתונה, נגיד, במלחמה, 2 נגמרו, חזרו כל החטופים, אנשים סגרו חתונות, אמרו, זהו. אני כאילו, ואז זה חזר להם עוד פעם. ואפילו יותר מזה, כאילו, בגלל שכבר האולמות היו ערוכים לעניין הזה של כאילו ביטולים, אז כבר בחוזה כאילו, נכנס לך הקטע הזה שאת די חייב, לא יודעת אם אצל כולם או מה כאילו זה, אבל אני יודעת שדי הסטנדרט זה כאילו שאתה צריך אחרי זה לסגור כאילו תאריך בהמשך. עכשיו בואי כאילו, מי יודע עוד כמה זמן זה יימשך. שבמידה וקורית עכשיו מלחמה או משהו שהוא מכוח עליון, מבטלים את התאריך, ואז קדימה, כאילו. כן, לא מבטלים ומחזירים לך את הכל, את עדיין, כאילו... מבינה. כן, זה קשוח, כי אני אומרת, בונה, אם לא הייתי מתחתנת, אז כאילו, כל התאריכים במילא כבר דפוסים שנה, אז מתי זה היה קורה? נכון. אז באמת, לכל הזוגות שיהיו חזקים. וואי. זקנים אלה שצריכים, למרות שהבנתי שהרבנות התירה עכשיו כמה תאריכים נוספים בחודש אפריל. נכון, כי גם לקראת פסח, כאילו יש את כל הקטע של אחרי פסח, העומר וזה, שיש מלא תאריכים שאפשר להתחתן בהם. אבל מה עושים עם כל האינג'רה? כל מה שאני חשבתי עליו, זה מה אמא שלי הייתה עושה עם כל האינג'רה. זה כל האיראן, יש אימהות זוהמות על התחפושות הילדים, אימהות שהכינו אינג'רות לשבת חתן של... זה כאילו... חרבו דרבו, הלך עליהם. וגם פסח, את יודעת, נתקעת עם כל האינג'רות, זה אי אפשר, צריך להמשיך. אני חושבת, לא נעים לי להגיד, שצריך לעשות את כל הקטע של האתיופים במחתרת, להמשיך לקיים את זה, אבל פיקוד העורף בטח צופה. זה לא המלצות, זה פשוט חייב להבין, זה המון השקעה. ברמות. עבודה גם פיזית, קשה. יו. אני אגיד שהיינו אמורות להקליט פרק מיד אחרי החתונה שלך, אבל גם היית צרודה. מה זה צרודה? הייתי חולה מתה. שבועיים. הייתי חולה מתה של החיים. הייתי צרודה, מצוננת. הייתי כאילו... זה כל הנפילת מתח. נפילת מתח, גם אני לא יודעת מה היה שם, אבל... מה, אני אחרי החתונה שלנו, כאילו עזבו שהתחלתי, כאילו חזרתי לעבוד ביום שני. מיד אחרי הספש, אבל היה לי שבוע, אני זוכרת, לא יכולתי לראות בני אדם. הייתי חייבת שקט. אני לא הבנתי איך את ענית עוד להודעות. כאילו, נטלי הייתה ממש יחסית, את ענית להודעות. אני
לא עניתי לאף אחד, גם כאילו, גם אם העליתי סטורי, ומגיבים לי, ושולחים, אני כאילו, אני חייבת להגיד אבל שבאמת היה לי יש לי את כיף. הפריבילגיה לא לענות אני לאף ממש אחד. נהניתי בחתונה, כאילו. לא בקטע כזה, בקטע של, נגיד, נגמרה החתונה, יום למחרת, ואת עונה לאנשים. כאילו, עלית כזה, וזה, אני אגיד לך ואני גם כזה, למה. וואי, אני לא קראתי כלום, אני מנותקת. לא, אני גם הייתי, תחשבי שבסוף הייתי צריכה גם להישאר מספיק מעורבת בשביל השישי שבת ובשביל נכון. יום ראשון. אז הרגשתי שאני מעדיפה כאילו להיכנס על זה, כן, היה לי גם יום ראשון. סליחה, ועשיתי אוף קאמרה. כן. את יודעת מה היה בראשון? זה היה מטורף. אני לא יודעת איך החזקתי את עצמי, גם הייתי חולה כבר בראשון. היו לכם ריקודים וזה, זה כאילו כל היום או רק בערב? רק בערב, אבל זה היה אוקיי. איזה 3 שעות שהרגישו כמו 10. בחתונה לא עבדתי קשה ככה. וואי, אבל החתונה הייתה, מה זה מצחיקה, היה קטע שאנחנו יושבות בשולחן, ואז המלצר עושה לי גברת, וכזה, עם מי הוא מדבר? היא באמת הגיבה ככה, היא עשתה... אני לא הבנתי, אני גברת, אני לא בת 50 חיים. אבל אולי הוא רצה, כאילו, את יודעת, לכבד את מעמדך. לא, ברור. כאישה נשואה. אבל זה היה מצחיק. גברת? בחיים לא קראו לי גברת, לא, זה יש בזה... גברת, קודם כל, זה אומר מבוגר. שהתחלתי עידן חדש בחיים שלך. כנראה. זה אומר שכן, וואי, מבקשים איזה תעודת זהות קשה שאת באה זה. לקנות יין ודברים כאלו. נכון. את גברת. מבקשים ממך תעודת זהות כשאת באה לקנות אלכוהול? כבר לא. את גברת! אני גברת. את גברת. כן. אבל לא רואה בזה משהו רע. לא, אין בזה משהו רע. מה רע בלהיות גברת? רותם יש לה בעיית התבגרות. לא, יש לי, זה לא בעיה, קודם כל, לי הוא לא קרא גברת, כנראה זה אומר משהו. ואני ישבתי וישבנו לידה. אחת ליד אבל השנייה. אני חושבת ישבנו שזה ממש גם אחת ליד השנייה. וייבים. אני תמיד אומרת שרותם יש עדיין את הווייבים של מישהי שרק סיימה צבא כזה, כאילו... אני משתדלת. וסימן נגיד שיש לך וייבים של מי שרוצה נחלה. רוצה שקט. כן, רוצה שקט. ממש. נגיד שאני הולכת לחנות ומבקשים לי תעודת זהות. בשמחה. אני אפילו עושה לו כאילו, בטח, אני רוצה ברור. שהוא יגלה לבד, אני כזה, בטח, נותנת לו, ואז הוא מסתכל וכזה, אני כזה, בדיוק. כאילו, גם נכון הוא כזה רואה 90 ואז הוא כזה... הוא אפילו לא ממשיך, הוא רואה כן, 1, רואה- 9, זהו, זהו, מספיק לו. I'm a child. החתונה שלך אבל באמת הייתה כיפית. נהנתן? ברמות, איזה כיף. ברמות. אני נהגתי גיליתי בהלוך. שהניב טיגרי, לא ידעתי את זה. נכון. שעם הריקודים וטיגרית, וזה לא ידעתי גם שיש הבדל בין מוזיקה טיגרית למוזיקה אמרית. רצינית איתי. אבל הבדל כאילו... מהותי. מאוד. מהותי ואז מאוד. היה איזה שיר נראה לי שנכון שהיה בטיגרית. כן, וזה וייב אחר. וייב אחר. זה וייב אחר לגמרי, זה ממש ביט אחר. זה מאוד מונוטוני, אני כן. אגיד ככה, זה מאוד... דודש. כן. יש להם ריקודים שונים, שזה, וואי, פתאום זה טקסט שאני זוכרת שאמרתי בסדרה גם. קבלתי להגיד, איך לא ראית את החתונה כאילו האתיופית שלי, שלא זה ידעת ממש- שהניבו טיגרי. כן. צריך לעשות להשלמת פרקים. זה מונוטוני, זה מוזיקה שיותר מונוטונית, כן. זה נשמע קצת כאילו, גם ריקוד אחרת, כן. יותר רגוע. זה יותר, נגיד, הכניסה המסורתית שלהם היא יותר... כאילו הם רוקדים כזה עם פאסון, עכשיו וואו. יאללה, חתונה. כן, זה מה שבאתי להגיד, פשוט כאילו זה לוקח את זה שוב. כאילו זה מוזר, כאילו יש כאילו להם לא- יותר פאסון. כן. כאילו לא הבנתי איך זה היה אצלך, כי כאילו אתם לא טיגרים. קודם כל, למשה נראה לי יש לו משהו טיגרי, אבל מה זאת אומרת? בכל זה... מה, יש- בחתונה שלי היה טיגרית? אני לא זוכרת. נראה לי שכן, כל חתונה, גם של זוג אמרים, שמים יש שיר אחד לפחות. שיר אחד, נותנים השיר לה האחרון, לקראת סיום, מנסים לכם, אם יש פה טיגרים שיר בקר. אחד לפחות, ואז כאילו... נכון. ולך אבל בטח היה מלא טיגרית בחתונה. מה, היה לנו חצי, היה תופים, היה זמר, היה כאילו, זהו. וואו. היה נחמד מאוד. חבל שלא הזמנת אותי. וואי, קצת עצוב לי, זה גילוי נאות, שלא היינו בחתונות אחת של השנייה. אני הייתי בחתונה שלך, וזהו. הייתי בחתונה של סיוון. רותם, את לא הזמנת אותי. אני גם חיכיתי להזמנה, מה אלה? לא, הייתן באות אם הייתי מזמינה? ברור. אני לא. אני גם זוכרת שישבנו... אני הכי אמיתית, אני לא כל כך הולכת לחתונות. אני הייתי הולכת. אמיתי אני אומרת, אני פיזית כמעט לא הולכת לחתונות של, כאילו אלא אם כן זה אנשים שממש קרובים אליי. ואז לא היינו כזה קרובות. נכון. אבל אני לא לוקחת את זה ככה, כי כאילו... את היית הולכת לחתונה של מישהי שהיא לא כזאת קרובה אלייך? ברור, אם היא הזמינה אותי, כאילו שוב, תלוי אם היא אתיופית או לא. מה זה קשור? בטח שזה זה קשור. קשור. זה קשור. זה קשור. זה קשור. תרחיבו. זה קשור. א', כאילו, בואי, בסוף אני הלכתי לחתונות של בחורות שהייתי איתן בקשר בעבר, והיום פחות, זה דח, חברי ילדות נקרא לזה, לא כן. יודעת. וברור שהלכתי כאילו, כי את הולכת ותכבדת, כי ככה נהוג, אם היא נצ'ית, ואנחנו לא בקשר כזה טוב. כן, לא הולכת. כי קודם הפוכה כל לא. אולי משפחה.
באמת אני אומרת, רותם בטוח יש איזה משהו משפחתי. כולנו משפחה, תקשיבי, אני בטוחה, כל העוקבים שלי זה משפחה שלי. אני לא מפסיקה לקבל הודעות, סבא שלך היה פה, אבא שלך היה כאן. אז מה, אני צריכה ללכת לכל מישהו כאילו משפחה? תרבותית, כן. אבל את לא מחויבת. אני לא עובדת ככה. את לא מחויבת. אבל הם יותר קרובים אלייך, לא כי אני מרגישה שהיא משפחה, אבל אני מכירה אותה יותר, מרגישה שאני מכירה אותה יותר. נגיד מישהו שהזמין אותי טוב, זה לא יפה. מישהו שהיה איתי בבית ספר, בכיתה י"ב, הזמין אותי לחתונה. לא, אני לא הולך לחתונה שלך, כי לא דיברתי איתך 20 שנה, אבל מישהי שאני רואה אותה פה ושם, בשכונה של סבתא שלי, והיא הזמינה אותי, אז אני אלך לחתונה שלה. את מבינה? הבנתי אתכם. זה יותר קרוב. כן, אני פחות כזאת. לא, זה יפה. אמיתי. וזה יפה, הלוואי והיה לי את כאילו, גם לחתונה שלי ממש הזמנתי מצומצם, כי אמרתי לעצמי, אני לא רוצה, באמת, אני פיזית לא רוצה ללכת אחר כך לחתונות. כן. אמיתי, לא בקטע רע. אני פשוט לא, זה עושה מלא חתונות אחרי זה, ברור. אני גם לא הזמנתי הרבה אנשים. לא הזמנתי הרבה אנשים שגם הייתי בחתונה שלהם. אני אפילו לא רוצה את הכסף. וואי, זה הזכיר לי. אני לא רוצה את הכסף חזרה, אני פשוט לא אזמין אותך. זה משה היה ככה קצת בהתחלה, את יודעת? ואז בסוף כשכזה דיברתי איתו, אמרתי לו, תקשיב, בסוף יש לנו, ההורים שלך לא מתחשבנים ככה, אז למה שאנחנו נתחשבן? כאילו, לא בקטע רע. כן. ובסוף, לא הזמנתי מישהו שאני, אגב, יש קטע אחר, לא הזמנתי אנשים שכאילו בווייב לא הייתי רוצה שהם יהיו בחתונה שלי. מה זה אומר? יש אנשים שאם אני מרגישה בווייבים שהם קצת הייטרים, וכאילו סבבה שהבן הזה קרבה, אבל אני, וואלה, לא מרגישה שאתה חבר. אבל זה בדיוק העניין, טוב, אולי אני רואה דברים אחרת, אבל כאילו אני, בחתונה שלי, אם היית שואלת אותי מה היה הפרפרנס שלי, זה חתונה של 200 איש. בחלום, באמת אני אומרת, ברור. בחלום שלי זה 200 איש, למה? כי אני באמת רוצה שאנשים שנמצאים אצלי, הם אנשים שאני ממש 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 אוהבת, וממש אוהבים אותי, ושהאנרגיות הן מאוד מאוד חיוביות. ואז אין מה לעשות, זה לא משנה מה, 700 איש שהיה לנו, מעבר לזה שאת חצי מהם לא הכרתי, באמת פיזית לא הכרתי חצי מהם, את החצי השני, כאילו, אני מקווה שזה רק באנרגיות טובות. אבל אני חושבת שזה מה שיפה כאילו בעדה שלנו, אנשים באמת באים לשמח חתן קלה, כאילו זה באמת המטרה, אנשים באים לשמח אותך, וכשהייתי בחתונה שלך, סיוון, בואי, הייתה לך חתונה שמחה ברמות, ואני חושבת לא באמת, אני כל כך שמחתי בשבילך, הייתה חתונה שמחה, וכאילו גם עם האנשים שאת אומרת שלא הכירו אותך, הם באמת באו לשמח אותך. אני חושבת שאצלי אבל באו לשמח ממש את המשפחה. אבל זה אותך. אז זה אותו דבר. זה אותך, בסוף הם באים לכבד אותך ולשמח אותך, ונכון שהם באים כאילו בשביל המשפחה, אבל את מתחתנת, ונכון תיאורטית לא אכפת להם אם זאת סיוון או אחותה התחתנו, זה כן. כן. כאילו, אני חושבת שקיבלתי באחת מהמתנות, לא משנה. מה? בואו נפתח. נראה לי באחת מהמתנות לחינה שלי, מישהי כאילו כתבה לי כזה, רויטל, מזל טוב, כזה. כאילו, אפילו לא ידע מי התחתנה. אהבת מתנה? נראה לי שכן. זה מה שחשוב. זה מה שחשוב. לא, אני גם צחקתי, כי זה כאילו, זה הכי ככה, נכון, הם לא בהכרח יודעים מי בדיוק הילד שמתחתן, אבל עדיין, הם באים ומשמחים אותך, כאילו באמת, אני הרגשתי שהדודים של ההורים שלי, כאילו, באו ושמחו אותי, והרגישו כאילו הם מחתנים את הבת שלהם, זה ממש, את יודעת, זה היה כאילו מטורף, הם גם כזה אמרו לי, וואו, איזה כיף שאת מתחתנת, איך אני נהנה, איך אני זה, וזה היה כאילו... אבל זה באמת באים לשמח, זה באמת עדה שבאה לשמח. אני לא הרגשתי מוזר לרקוד, אני לא הכרתי את רוב האנשים בחתונה, בואו. אבל לא הרגשתי מוזר לרקוד אותם, אני אומרת, אתם כל כך שמחים, אני גם שמחה, כאילו... בגלל זה היה לי מוזר, אמרתי, טוב, היא לא הזמין אותי, אבל בגלל זה גם הייתי באה לחתונה שלך בכיף. לא הזמנתי הרבה, סליחה, באמת, לא הזמנתי. לא, אני לא נעלבתי, הכל טוב. את נעלבת, אני מרגישה את זה, סתם לא. חיים, היה לי מספיק חתונות באותו חודש. את בחרת לא להיות ברשימה הזאת. טוב, איך עבר לכם השבוע? כאילו, המלחמה, הטירוף, איפה הייתם? הייתם נראה לי שתכן אצל ההורים. לא. לא. אני הייתי אצל ההורים. ולא הייתה מלחמה. לא נעים לגלות ולפתוח, חדרתים לא כאילו... כן, אזור חדרה אין לכם, אין שם. אזור חדרה, אבל שתדעו שזה ככה כל השנתיים, בגלל זה ההורים שלי מנותקים שיא. גם נתניה. חדרה נתניה עוד קיבלו קצת, גם בסבבים הקודמים וזה, אבל חדרה, זה... הם פשוט לא מכוונים לשם. לא נעים, זה פשוט עובר מעל, עובר ליד, עובר מעל, זה כזה, את רואה כזה, וואו, כל הארץ, וואי. ואתם כזה יושבים, כיף לכם. כן, ועוד גם יש ממד, אז זה בכלל לוקסוס. ממד זה משהו שהוא... ממד? וואו. למי שיש ממד בבית, פעם היה לי ממד בדירה, לא הרחתי אותו. אני לא הרחתי.
ועכשיו אני מעריכה. זה מדהים, היינו קודם כל המלחמה היינו בחולון, אנחנו גרים קומה רביעית, ואנחנו יורדים כל פעם בקומה רביעית למקלט, עם השכנים, לא חוויה כיפית, לא החלפתי פיג'מה נראה לי איזה שבוע, לא חפפתי, אני חפפתי רק אתמול, אצל ההורים שלי במודיעין, לא חפפתי שבועיים. רותם. שבועיים? הייתי צריכה לחפוף שבוע שעבר, ואז התחילה המלחמה. אז אמרתי כאילו, גם כל פעם שאני רק חושבת, אולי אני אכנס להתקלח, מתחילה הזקה. אז אני אומרת, אני לא אתגרה בגורל. אולי זה סימן. אני לא אתגרה בגורל, כן, אז אני פשוט לא צריכה לחפוף. כן התקלחתי, כאילו שזה לא זה, אבל לא חפפתי שבועיים, בגלל המלחמה. והממד, בסופה שנסענו להורים שלי במודיעין, וממד, לא רציתי לחזור, כאילו, ברמה של הייתי ככה קרובה מלבטל את הפרק, כי באמת, זה כל כך כיף. גם ישנתם בממד, נכון? ישנו בממד. שזה בכלל, וואו, זה, אתה אפילו לא קם. יש הזקה, המעמדות, ואת נשארת במיטה. הפערים החברתיים מתגלים בזה הרגע, שתדעו, אני הבנתי מה חשוב בחיים. לא כאילו כלום, אם יש לך ממד, אתה בעשירון העליון, חיים. זה מה שצריך בחיים. רק ממד. לא חייב בריכה, לא זה, ממד. לא מרפסת, לא חניה, ממד, זהו. תקשיבו, זה הופך את החיים לכל כך הרבה יותר קלים. גם את ראה זה בקליל, את עושה לך איזה כוס יין, איזה נשנוש קטן לדרך, את אומרת, טוב, אם יתפוס אותי ההזקה באמת, אני אראה מוכנה, אבל במקלט, את מה אני עוברת במקלט, עזבי שאני צריכה לרדת 3 קומות. בסבב הקודם, משה נתן לי להיות עם נעלי ספורט. בהיקון, את רצינית? בטח. הייתי כאילו, עם האסיקס, לא לישון, אנחנו יושבים ככה בספה. וכאילו, טוב, אם תהיה התראה, אנחנו... גם אני מנהל ספורט, אני רק מנהל ספורט בבית. לנו יש ממד ממש פיג'מה ונעלי ספורט. היא צריכה להיות מוכנה לכל תרחיש. אני אפילו לא עושה בכפכפים. ואז במקלט, גם כל פעם זה אותם אנשים, כבר אי אפשר לראות אותם, אפשר לראות את אותו ילד שעושה את אותו דבר, אפשר לראות את הזקנה שיושבת באותו מקום. כבר אי אפשר, בסדר. לא, אצלנו זה, יש לנו ממד ליד הדירה, ממש צמוד לדירה, וזה רק עם שכנה אחת. ממש לבד, וזה אנחנו, אני, נתנאל, מאי, הכלבה שלנו, שכפרה עליה באמת, היא כמו פיקוד העורף. מאי פיקוד העורף, היא במילואים. היא במילואים. היא כמה שניות לפני הזקה, כבר ככה, אנחנו כזה, טוב, תכף יש הזקה. די. כן, ואז מאי כאילו כזה, יאללה חברים, היא כאילו רצה לדלת, והיא כזה, יש לה כאילו מין תנועות כאלה של בואו, ואז אנחנו כזה, טוב, איזה חופרת, אנחנו הולכים איתה, ואז זה ממש הליכה כאילו לא מאוד ארוכה, זה כאילו מין שביל כזה, אבל יש בו כאילו פינות, כאילו כל פעם יש קיר כזה, אז היא כאילו כל פעם שהיא עוברת נגיד קיר, והיא לא רואה אותנו, אז היא כזה עוצרת, מסתכלת אחורה, בואו. איזה מגניב. תקשיבו, היא ממש, כאילו היא ברמות, אתם לא מבינים, כלבים כאילו ממש חשים גם את ה... הם שומעים יותר כאילו טוב, הם... רק הכלבה היא שלה מה זה חיים. חדה? ההורים שלי יש כלבה, אבל היא כבר זקנה. היא לא שומעת, היא לא רואה. טוב, חיים, אם היא לא רואה ולא שומעת, אז כן. לא, אני אומרת, לדעתי היא לא רואה ולא שומעת, כי כאילו, יש הזקה וזה לא מזיז לה. היא כאילו, היא לא מבינה למה אנחנו בכלל מכריחים אותה להיכנס. לממד. לא, אבל בת כמה היא? לא, היא זקנה. נו, היא באה בימים. וואי, אבל מה, היא בת כאילו, שנה, היא היא מסרבת דרוכה. גם למות. כאילו. להורים שלך יש כלבה? כן. לא ראיתי הרבה משפחות אתיופיות עם כלב. ידעתי שתגידי את זה. נו מה אפשר, די, זה כן. אמיתי אבל. להורים אתם שלי גם יש חשבת, כלבה. את גם חשבת את זה. כן. אבל היא יודעת את הסיפור. את יודעת את הסיפור? מה הסיפור? היא הכלבה שהביאו לאחותי, שהיא הייתה מתבגרת בעייתית. כאילו, היא כזה ממש רצתה כלבה. וכזה, כשעברנו דירה מנתניה לחדרה, היא לקחה את זה כזה קשה. לא כיף לי פה, אני סובלת. ואמא שלי הסכימה להביא כלבה. וזה היה תגלית כאילו חיינו, אבל גם בובי החמודה היא אומצה, אחרי שמצאו אותה בחוף קיסריה. אלוהים יודע מה היא עברה, יש לה מלא חרדות, מלא זה, אבל היא חמודה והכל. אבל היא כבר ממש זקנה, כאילו לא יודעת בת כמה היא היום. היא עם אחותי מאז שהיא בת 14, תחשבי. וואו, היא מבוגרת. חמסה, כן, מסכנה. באמת חמסה על הראש כאילו, שלה. מה היא לא שרדה? תקשיבו, נדרסה. וואו. עוד בחיים. היא ישנה בקומה למעלה שיש כזה מדרגות, אז היא פעם אחת, מרוב שהיא כאילו ממש סקנה, וזה המקום הקבוע שלה, היא פשוט נפלה מאחד פשוט נפלה לרצפה, מלמעלה. מאחד נכון, יש את זה, ההורים שלי סגרו את זה עם איזה נייר, אני יודעת. תקשיבו, היא ממש מזדקנת, אבל היא חיה טוב, מה אני אגיד לכם?
בבתים אתיופיים תמיד נופלים. יש לי איזה 2 בנות דודות שנפלו מהחלון. גם לכם יש איזה מישהו במשפחה שנפל מהחלון? לא, רותם, מה קרה? אולי לא הייתי צריכה לספר את זה. היא מדברת על כלב, לא על בן אדם. כן. וגם, היא לא נופלת מקום הראשון, זה כאילו בתוך בית, כן? אבל זה הייתה פשוט נפילה דרמטית, כי זה כזה, וואו, איך זה קרה לך? את רואה את המדרגות האלה כבר שנים. לא, היא באה בימים. היא באה בימים. וואו, אבל באמת, היא שורדת. אולי זה אינג'רה, אולי זה משהו, לא יודעת. היא חזקה. היא אוכלת אינג'רה? בדוק, ברור. כן? כן, ברור. אמא שלי בטוח. יו, האמת שכלבים אוהבים אוכל אתיופי. כן. זה לא עושה להם, אבל כאילו כל התבלינים, זה לא עושה להם... שמעי, הנה, עובדה עובדתית, היא פה והיא שורדת. טוב, זה כלבה, נראה לי, כלבת ברזל יש לך. וואלה. את נותנת למה היא אוכל אתיופי? לא, אני לא נותנת למה היא בכללי אוכל. כאילו שהוא לא האוכל של הכלבים. וואו, זה היה נשמע בהתחלה. כן, זה נשמע רע. לא נותנת לה אוכל בכלל. אנחנו מביאים לה בוקר וערב, וזהו. כי הם לא צריכים לאכול כל כך הרבה אוכל של בני אדם. זה ממש לא עושה להם טוב. אני מסכימה. כן. אולי גבינה צהובה פעם, וגם כשכאילו היא נגיד צריכה לקחת אנטיביוטיקה, אז אני מחביאה לה בפנים כדורים כדי שהיא תאכל. כמה סבלנות אבל צריך בשביל חיה? הרבה. באמת. היא כמו תינוקת. עכשיו, מה היא כמו תינוקת? היא בת שנה, ועד גיל 2 הם נחשבים כאילו גורים. והיא לא גורה, היא ממש גדולה, כן? כאילו שלא היא ענקית. והיא מתנהגת כמו תינוק. אבל הכי חמודה בעולם, באמת. אני לא חושבת שהייתי שורדת. אני גם לא. משה מת לכאלה, ואני כאילו לא מוכנה. לא, אין לי זמן והצבים. אני חפרתי לנתנאל עליה. היא כמו הבת שלי. אתם לא מבינים, זה באמת, היא איזה נשמה כזאת... לא, זה נשמה, אבל זה פשוט גם הרבה בלגן, והרבה שיער, והם עושים מלא בלגן, והרבה כאוס, והרבה אחריות, נו, פעם אחת אני לא זוכרת לפני איזה חודש, אנחנו עושות פייסטיים בדרך לעבוד, חזרתי מהעבודה, עכשיו יום סיוט, כאילו, מה לא קרה לי באותו יום, מלא זה, את באה הביתה, את רק רוצה שנייה לנוח. ואז אני נכנסת הביתה, והיא איתי בפייסטיים. את יודעת איך הביתה היה נראה? כל הבית על הרצפה, החול, והיא מסתכלת עליך במבט כזה. עכשיו, המבט הכי חמוד בעולם, ובא לך להרוג אותה, כי היא הרסה לך את כל הבית. יוזבה. היא הרסה לך את כל הבית. אני לא הייתי שורדת את זה. אני ראיתי את הבית, אני לא מבינה, והיא נכנסת סיוון, מה זה? כל הבית שבור, אכול, ספרים קרועים, נעליים, והיא כזה, מה זה? איך את מגיבה ככה נחמד? אני הייתי נופלת על הרצפה, אני הייתי צורחת, אני הייתי הולכת הביתה, הייתי נוסעת להורים שלי ושהיא תסדר את זה בעצמה. באמת, לא הייתי מצליחה להתמודד. והיא מדברת אליי, מה עשית? זה כאילו טון שרק בעלים של בעלי חיים יש להם אותו. מה זה? אין לי... חיים, מאז אנחנו נוספנו לכלוב, שיהיה ברור, שזה כבר הכלוב השלישי. וזה גם הכי מצחיק שכל מי שמגיע, נגיד חברים וזה, האבולוציה של הכלובים הורגת. הכלוב הראשון פרי, כיפי, כזה, את יודעת, רעוע כזה זז, יש לה חופש. הכלוב השני היה כזה כבר כאילו עם כזה רצפה מאוד קשוחה, זה. הכלוב השלישי, אני באמת לא רוצה להראות לכם אותו. אתם לא יודעות. אבל היא לא מתעלמת בה, חייב להגיד. אתמול חברים באו לראות, והיא ישבה בפנים, תקשיבו, זה כאילו השיר ברקע, lock down, they won't let me out, no, יושבת כזה, סורגים. באמת, כלא. אלוהים ישמור, כל הכבוד לך. הצלת נשמה בעולם הזה. הצלתי נשמה. הבת שלי הייתה בבטן שלי. אפרופו מלחמה, אפשר להציף משהו שקרה במלחמה לך, גברת סיוון? מה קרה לי? מה קרה לך? הופיע בארץ נהדרת. ולא בפעם הראשונה. אוקיי. הופיע בארץ נהדרת. הבנתי מה קרה במלחמה. ביכה את טלי חמינאי. גג מצחיק על ארץ נהדרת, נתנאל עושה לי, אני עושה לו, עוד פעם אני בארץ נהדרת, אז עושה לי, מה, עשו לך חיקוי? אז אמרתי לו, אתה מכיר... מישהו אתיופי בארץ נהדרת שיכול לעשות אין להם בעיה לצבוע את עצמם בשחור. לא, ואז הוא אומר, אז שיצבעו שחור, אז אמרתי, זה בלק פייס, כאילו אין שום סיכוי שהם יעשו. ברור שהם יעשו, הם כבר עשו בלק פייס, אבל אני חייבת להגיד, אגב בלק פייס, בדיוק, די. אבל הם לא הסתכנו בזה, נטלי, הם לא הסתכנו בזה. הם עשו את זה כבר, שהם התחפשו לא, אבל מה לבנו. זה בלק פייס? גם אני לא להתחפש לדמות, כאילו, עוד פעם, זה גם מוטיבים אמריקאים שאנחנו לוקחים על עצמנו, ממש, אבל הם לוקחים על עצמם, הם מבינים את הביקורת שתהיה על זה, בין אם את רוצה ובין אם לא תהיה על זה ביקורת. אם הם מתחפשים לסיבה, הם עושים את בנט, הם שמים שיניים, הם עושים את זה, שמים ככה, הם מעצבים,
הצבע אור זה מה שישבור לא, את ה... למען הסוף ספק, אם אתם רוצים לעשות חיקוי שלי בארץ נהדרת עם... בטח. ולעשות אותי שחורה, אני בסדר עם בלק פייס, הכל טוב. רק תבחרו מישהי יפה. רק שתהיה יפה. לא, רק שתהיה יפה, חד משמעית. רק שתהיה יפה. חד משמעית. כי אם היא תהיה מכוערת, זה בלק פייס. לא, אם היא תהיה מכוערת... את מבינה? זה בדיוק. אז אני אעזור לך ואנחנו נתבע אותם על בלק פייס. לא, אבל כן, יהיו ביקורות. ברור, אבל על מה אין ביקורות היום, סיוון? נו הנה, אני אומרת לך, בן אדם פולט, אחרי 80 שעות שידור, 0 שעות שינה כבר שבוע. וואי, מסכן. ועל מה אין ביקורות? את ראית את הביקורות? אנשים היו בטוחים שאני וחמינאי ככה. טוב, בירכת אותו. שאני במנהיג העליון. לא, זה כבר לחפש, אבל היום על הכל יש ביקורות. 3 בנות יושבות, יש ביקורות. זה ביקורות. אני חייבת אבל שנעלה שוב את הבלק מחליק פייס. ביקורות. נכון. כאילו... יאללה. כן. לא, אבל אנחנו דיברנו על זה מלא פעמים פה, על כאילו איך מתמודדים עם ביקורות וזה. אני חושבת שכאילו, קודם כל, כאילו, אני יודעת מי אני, אז כאילו לא היה בזה שום שלב של כזה, לקחת את זה באמת רציני. כאילו מי שמכיר אותי, ואני שמכירה את עצמי, זה ברור לחלוטין, כל בר דעת, כל בן אדם עם קצת איי-קיו נורמלי ושפוי בראש, מבין שזו טעות. זה שאנשים לקחו את זה למקומות של שמאל, ימין, של תצטרפי אליו, כאילו הדברים שאנשים רשמו שם, אני לא יודעת, אולי אין חמצן במקלטים. ורגע, ויש לי שאלה. את חושבת אבל שנגיד, אחרי שנראה לי אחותי אמרה לי את זה, אוי, רבי מוזכרת פה יותר מדי. היא אמרה לי, האמת אבל מה אכפת לה? רבי צריכה להיות ממש רבית בשלב הזה. רבי... היא אמרה תכלס מה אכפת לה, כאילו, אין פרסום רע. יופי, עכשיו ידעו מי זאת סיוון, כאילו. מה את אומרת על זה? כי אני גם חושבת שבעידן שלנו, לא נעים לי להגיד, שכאילו גם הטרלות הופכות, את רואות את זה, אנחנו יודעים לזה יום יום ברשתות החברתיות, במיוחד בפודקאסטים אחרים, נגיד, שאנשים אומרים סתם שטויות כדי לחשיפה. כן. תראי, אני פחות בדעה הזאת, כי אני כאילו, אני גם אומרת פרופורציות, חברים, כאילו אנשים מתים, באמת אנשים מתים במלחמה הזאת, אנחנו לא פה באיזה משהו שהוא זה, על זה אתם נתפסים, כאילו, לי זה הרגיש כאילו בהתחלה, כאילו באמת סתם לחפש משהו, ברור שאין כאילו פרסום רע, כאילו בסופו של דבר אני לוקחת את זה בכלילות ובצחוקים וכאילו סבבה, אבל חד משמעית שאני לא יודעת, אולי זה באמת המצב והמצב רוח של אנשים, אבל יצא הרבה רעל בהתחלה, עכשיו עזבי שזה צחוקים וזה, אבל בהתחלה יצא מלא רעל. כן, אנשים הגזימו. פנו אליי באישי. פנו אליי באישי, כתבו לי דברים מאוד מאוד קשים. אבל זה אנשים, אני אגיד לך מה, אני קוראת תגובה ואני רואה אם הבן אדם בסדר בראש או לא בסדר בראש. ורוב התגובות שאת קיבלת, אם את מסתכלת על התגובה נטו, כאילו את מסתכלת על התגובה הכי נקי. את אומרת, אני רואה לפי מה שהוא כתב, שזה בן אדם שהוא לא בסדר בראש. את מבינה? אבל מי בסדר בראש במדינה הזאת? בנות? לא. יש בסדר בראש ויש כאילו, יש לא בסדר בראש ויש כאילו, אוקיי, הוא לא בסדר בראש. את מבינה מה את מתכוונת? אנשים שמאחלים מוות. אני חושבת שכולם לא בסדר בראש. אנשים יש איזשהו, הגבול מאוד מאוד דק בין לא בסדר לבין לא בסדר. לא, אני חושבת שאם תסתכלי, נחצה מאוד מהר. אם היית מסתכלת על התגובות, כאילו, גם זה היה בכל כך הרבה פוסטים ובכל כך הרבה כתבות, זאת אומרת, זה לא איזה משהו אחד. זה היה כאילו גם באנשים שמעלים באופן אישי, גם בכתבות, גם בזה, אם היית מסתכלת על התגובות בהתחלה, אני לא מדברת על אחר כך, בהמשך שאנשים כאילו התחילו כנראה להגיד כזה חברים, שימו לב שזה כאילו לא באמת ברצינות וזה, ואז אנשים הבינו שכנראה, אבל ההתחלה הייתה רעילה, כאילו, וזה גם לא בטוחה שזה דווקא אנשים שהם לא בסדר, בדיוק. כאילו, היה שם הרבה אנשים שהם נורמטיביים לחלוטין, שממש, ששוב, ההגדרה לנורמטיבי בישראל היא כבר אחרת. כן, אבל לקחו את זה למקום ממש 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 של ימין ושמאל, לשיח הזה. ברור, הכל מאוד מקוטב היום, וכאילו אני אומרת, איזה חבל, אין מקום לטעויות, אין מקום לאנושיות, אין אפילו מקום להתנצל, כאילו, עשית טעות, אין מקום לאנשים להבין לבד את הטעות שלהם ולבוא, הם ישר חוטפים בראש. מצד שני, אני כן חושבת שאנחנו אבל בעידן שבמילא, בגלל שמנפחים כל שטות, אז זה עובר נורא מהר. כאילו, היום מי זוכר את זה, סיוון, זה היה כאילו, זה עובר בדקה. זה, אוקיי, דיברו על זה יום. האמת שכן. זה ככה, זה בגלל שאנחנו מוצפים. גם לטוב וגם לרע. בדיוק. כאילו, גם לטוב, כאילו, גם אם את עושה איזשהו משהו שהוא טוב וזה, זה נשכח כל כך מהר. תוך שנייה. הכל עובר תוך שנייה. בגלל זה אני לפעמים אומרת, אז מה הטעם? למה להמשיך לעשות? לא כולנו לפרוש. נצא לפנסיה. בפרק מלחמה. די, כל הטילים האלה גם הורגים אותנו. אתם יודעות מה קרה לי השבוע? נו. אני ידעתי שזה יקרה לי. אוקיי,
אני, הסדרה שלי מתמודדת לטקס פרסי הטלוויזיה. לטקס נכון, פרסי אתה מדבר על האקדמיה זה גם. לטלוויזיה. וואי, זה אימא, זה מטורף, זה מטורף. והגיע לי איזה הערה בלילה, אמרתי, אני חייבת לעשות משהו, אני לא יודעת מי חברי האקדמיה, הם היחידים שיכולים להצביע, איך אני מגיעה אליהם? מה מגיע אחרי החתונה? זה הגיע לי כמו בחלום, לא יודעת מה, אחרי חתונה מגיע ההיריון. אני רוצה, כאילו, זה מה שעלה לי, אני צריכה לעבוד על מישהו, איכשהו, שיגיעו וטטטטט, יש לי ראש קרימינלי, אוקיי? אז צילמתי איזה סרטון. אמרתי למיכאל, תקשיב, הפרס זה כאילו התינוק שלנו, אני ואתה אמא ואבא, אנחנו כביכול עושים כאילו פרגננט רביל, ועם אולטרסאונד, ואני אראה לאבא שלי, לא יודעת מה, צילמנו איזה סרטון, וזה כולה 20 שניות, אנשים לא צפו עד הסוף, ושמתי מוזיקה מרגשת שידעתי שאנשים זה, ואנשים לא צפו עד הסוף, ועכשיו אנשים חושבים שאני בהיריון, ואומרים לאבא שלי, מזל טוב. אבל לא כזה אכפת לי. איך לא למדת את החוק של הטיקטוק? לא כזה אכפת לי. 3 שניות ראשונות, חייב כבר, אין, אנשים אין להם זמן. את יודעת מה? מי שלא צפה עד הסוף, זה עונש. זה עונש. ואם מישהו יעיר לי על כוס יין, זה עונש. אני אגיד לו ככה, מה אני אעשה? רגע, ואבא שלך, אני מקווה שלא עבדת עליו. לא, חס וחלילה, כן, חס כי וחלילה. זה קצת אכזרי. הוא היה חלק מזה, אמרתי להם, כאילו, תקשיבו, אני הולכת להוציא משהו מעתיק עכשיו, האולטרסאונד, תקשיבי, זה ראש קרי. שמנו את הפרס באולטרסאונד, כאילו אנחנו יולדים אותו. כשראיתי את הסרטון אמרתי, רותם לא בסדר. אני לא בסדר. זה נורא לא יפה לעזור. אני לקח לי זמן להבין שאבא שלך היה חלק מזה, אבל לפני כן אמרתי, אבא שלה הולך לקלף אותה אחר כך. לא, בחיים לא הייתי עושה להם את זה, בחיים לא, הם ידעו. אמרתי להם, תקשיבו, אני מגיעה בסופה שאני מצלמת סרטון, אני מוציאה משהו מעתיק, אני לא בהיריון. אני מוציאה משהו מעתיק, אני לא בהיריון, בסדר? מראה אומר לי, מה זה? מה זה? אני אומרת לו, זה הפרס, זה כאילו האולטרסאונד של הפרס, כאילו אני אימא והוא אבא, אז אנחנו יולדים אותו. הסברתי את הכל ואמרתי לו, אתה צריך לשחק טוב. זה הטייק הראשון. יואו! אבא שלי. האמת, אבא שלך כוכב. שחקן מלידה. אגב, גם מלא רושמים לנו, גם שהוא צריך לבוא לפודקאסט. הוא חייב לבוא. לא נעים לי שאם אני מציעה הוא רץ, אני בטוחה שהוא גם מקשיב לזה עכשיו. אפשר שתבוא. איך קוראים לאבא? מיקי. מיקי? מיקי הכוכב, מיקי בוא אלינו. אתה ממש מוזמן. הוא ממש יבוא. הצלע הגברית שצריך פה. נכון. חד משמעית. נכון. הוא יבוא, הוא יגיד, הוא חושב, אגב, אבא שלי, הוא חושב שזה פודקאסט פוליטי, את לא מבינה איזה שמות הוא אומר, אני אומרת לו, אבא, די, זאתי בחדשות, פוליטיקה יש לנו מספיק, תן לנו קצת ליהנות. אנחנו קצת ליהנות פה. תביאו את זאתי, היא ראש זה, תביאו את זה, היא ראש, אבא, בבקשה. והוא ממשיך להקשיב, הוא עדיין לא מבין את הקונספט של האמת שאני חייבת להגיד, שהיו שאלות שאמרו לי, אבל מה הקונספט שלכם? ואז אני כזה, מה הקונספט? באמת, מה הקונספט? ואני כזה, ללרלר? שיחת בנות, מה הקונספט בפודקאסט, מיקרופון, מדברים. מה הקונספט? אני מלרלרת. אני ממש אני פורקת פה את טראומות הילדות שלי. כן, מי שאל אותי, נראה לי הצלם בחתונה אמר לי כזה, אמרו, יש לה פודקאסט, אז אמר, אוקיי, כזה ניסה שזה ייראה טבעי, אז הוא צילם, אמר, על מה הפודקאסט? אני כזה, על מה הפודקאסט? על מה עושים פודקאסט? פודקאסט, זה, אנחנו מדברות. אתם יודעות אבל מה? יש הרבה פודקאסטים לאחרונה, אפרופו אם דיברנו על פרסום רע וכאלו, יש הרבה פודקאסטים לאחרונה שאני רואה שמדברים על אחרים. כן. ואני אומרת, וואי, זה לא יפה, כאילו, מעבר לזה שזה לא יפה, אין לכם מה לדבר על עצמכם, כאילו, שאתם צריכים לדבר על לעשות name dropping ולהשפיל אנשים אחרים. ניוזפלאש, יש אנשים שהם לא מספיק מעניינים, שכשהם מדברים על עצמם, אף אחד לא מקשיב, אז הם צריכים לדבר על אנשים אחרים. וגם אני חושבת שזה הקטע שפשוט כל אחד רוצה חשיפה על חשבון מישהו אחר, וכל אחד רוצה לבלוט, ורוצה להגיד את הדבר הכי פרובוקטיבי, והכי דוחה, והכי מגעיל, העיקר שתהיה חשיפה וכולם יראו. אבל זה כן פרסום רע בעיניי. אני לא חושבת שאין דבר כזה פרסום רע, בגלל שלי נטבע בראש, ברגע שאני רואה מישהו מדבר רע על מישהו, ברגע שאני רואה מישהו עושה לשון הרע, ברגע שאני רואה מישהו כאילו משמיץ, זה רוע של, טוב, אני לא רוצה לפתוח. אבל את גם בן אדם כנראה שיש לו ערכים מסוימים, להרבה אנשים תפתחי את הטיקטוק, אחותי, הטיקטוק הוא כולו רק תגובות על אנשים, כאילו רוב הטיקטוק זה או שמוכרים לך משהו, וזה מאוד מאוד ברור שמישהי פותחת עכשיו מצלמה כדי למכור לך משהו, או שמוכרים לך רכילות, כאילו תגובות על אהבה חדשה, ועל החברה שלא נותנת לי יובל וזה להיות ביחד, ועל זה הכל כאילו נורא נורא שלילי. כן. אני חייבת להגיד שאני חושבת שב-2026 הדבר שהכי אין לאנשים והכי יקר היום, זה פאקינג ערכים. אני מרגישה שלאנשים היום אין
ערכים מזמן, מכרו את הכל, בשביל לא יודעת מה, בשביל פרסום, בשביל כסף, ואני מרגישה שזה הפך להיות, שאם יש לך ערכים, ואתה רוצה לשמור אותם, וכאילו, ואתה עומד על זה, אוקיי, לא, לי יש ערכים מסוימים שלא בא לי לעשות דבר כזה וכזה, אז אנשים אחרים מסתכלים עליך בעין של כזה. אני חושבת שהדוגמה הכי טובה, אני למדתי על בשרי את זה ממש השבוע עם מה שהיה בסיפור של הליך חמינאי, שקודם כל האינגייג'מנט של השלילי היה הרבה יותר גבוה מהאינגייג'מנט של החיובי. נכון. כלומר, את יכולה לעבוד שנים ולראיין אימהות שכולות, ולראיין משפחות של חטופים, והאינגייג'מנט המרכזי יהיה על משהו רע, זאת אומרת, יתפסו איזושהי מילה נורא, כאילו יתפסו משהו קטן, ימסגרו את זה, וירכבו על זה. בגלל זה גם אמרתי לך על החשיפה, שכאילו, אם את מסתכלת על זה, שתראי כאילו, איזה טירוף, הדבר הקטן הזה, כמה חשיפה הוא, ארץ נהדרת, זה, ואת יכולה שנים להיות על המסך ולעשות מלא דברים, וזה מה שזוכרים. אז קודם כל, רע מייצר יותר אינגייג'מנט. נכון. זה ברור, זה גם הרשתות החברתיות, ככה הן פועלות. כי רע מחלק אותך לקבוצות, ויש משהו להיות חלק מקבוצה, לא משנה באיזה צד. אגב, להיות חלק מקבוצה, כן. אני חייבת רגע להגיד על זה, כי זה היה כאילו המשך על זה, ושכחתי להגיד את זה, רצו נורא שאני אתפוס קבוצה, זה מה שרציתי להגיד. נורא רצו שאני אתפוס קבוצה, הרבה אנשים רשמו לי גם בפרטי, תגידי יימח שמו. תגידי זה, תגידי דברים רעים, תגידי זה, אנחנו רוצים לדעת שאת ימין, אנחנו רוצים שתתפסי צד, כי את כרגע נראית שמאל, וזה כאילו, וזה מתקשר למה שאמרת, אם אתה בן אדם שהוא רגע שיש לו ערכים, שהוא טוב, שהוא לא קיצוני, אני לא קיצונית בדעותיי, גם כאילו כמגישת חדשות, אני לא בן אדם שלוקח צד, תמיד אני נורא משתדלת להיות עם מוח אובייקטיבי, ועם חשיבה ביקורתית, אז אני לא אקח שום דבר כתורה. ואנשים היום ממש רוצים שתקחי צד. ממש רוצים שתקחי צד, כאילו. אנחנו ממש בתקופה של מחנאות, מעבר למה שקורה בישראל, כאילו גלובלי, שאנשים פשוט, הם לא משנה מה, אנחנו רואים את זה ממש בהפגנות של הפרו-פלסטינים, הם לא באמת יודעים מה, אבל הם חלק מקבוצה, חלק מקולקטיב, וזה לא משנה איזה צד, כאילו, ברגע שיש משהו שיכול להצית את הפילוג, אני לא רוצה להגיד פילוג, כי אנשים לא רואים את זה פילוג, הם רואים את זה מחנאות, הם רואים את זה ממש קבוצות. ברגע שיש משהו שיכול להצית את זה, הוא יקבל פי 1000 יותר אינגייג'מנט. חד משמעית שזה פילוג. אני רואה, לא משנה לאיזה צד, אני רואה פוסט שהוא מפלג, אני לא אוהבת את זה. לא ימין ולא שמאל, אני כזה, למה? וכאילו, זה כל כך קל להישאב לשם, ואני מה זה מנסה להזכיר לעצמי, שזה קל להישאב לשם, כי זה מה שמקבלת הכי הרבה אינגייג'מנט. ואם את הולכת ברחוב, את לא חווה את זה. ממש ככה. את לא חווה את החרא הזה, את לא חווה את אנשים... הרוב הוא טוב. הרעילים, בדיוק, אני הולכת עם הסופר, מצחיק לי עם אנשים נחמדים, טובים, עוזרים לי, אני מבקשת משהו, כאילו, אז צריך לזכור את זה, והאינטרנט... זה בעיקר ברשתות, אבל זה באמת נכון. כן. כאילו, הרשתות מעודדות, אינגייג'מנט שלילי, אין מה לעשות. ממש, נראה לי זה טבוע באלגוריתם. טוב, הייתה שיחה, וואו, פרק מלחמה, אבל... בגלל שבפרק האחרון, אנשים ממש אהבו את השאלות תשובות שעשינו, אז ביקשנו מכן לרשום לנו באינסטגרם שאלות אנונימיות, ואנחנו הולכות עכשיו להקריא שאלות אנונימיות, ולתת לכם תשובות וטיפים, אוי, אני מתה על זה. אז אנחנו נקריא עכשיו שאלות, רגע. יו. צילמתי. אוקיי, שאלה על מה? על אהבה, על משהו אישי יותר עלינו? מה שבא לך. בוא נתחיל אישי, כי אנחנו כבר בזה, ואז ניתן את חוכמת חיינו. אוקיי. וואו. נתחיל אישי, ואז ניקח את ההארדקור. אוקיי. אתן מרגישות שאתן מצליחות בנקודת הזמן הזאת, או שיש תמיד לאן לשאוף עוד? וואי, שאלה טובה. אני חושבת אני כאילו, בהסתכלות על ביחס לעצמי, אני תמיד מסתכלת על זה ביחס לעצמי, ולאן הגעתי מאיפה שהתחלתי, והעבודה שלי וזה, אני חושבת שכן, תמיד יש עוד לאן לשאוף, תמיד יש עוד מה לעשות, ויש לי עוד הרבה דברים שאני רוצה להשיג ולהגשים, אבל בנקודת הזמן הזו אני די מרוצה. אני תופסת הצלחה במובנים מאוד שונים, כי אני חושבת שאני בחיים שלי, מאיפה שכזה, אגיד, לא יודעת אם התחלתי, אבל הצלחה מבחינתי היום היא לא מה שהייתה הצלחה לפני שנה או שנתיים. היום אני מרגישה במקום שאני מצליחה, כי אני חושבת שאני מצליחה
להביא את עצמי יותר, להביא את עצמי ברמה שאני מקבלת את הדברים שבי, לטוב ולרע, ואני חושבת שלא תמיד הייתי במקום כזה, אז אני חושבת שאני כן מצליחה, כי אני מרגישה שאני בדרך, וכאילו, והדרך מבחינתי זו המטרה. כאילו תמיד כזה לדעת להיות סקרנית לגבי ההמשך, ואני מרגישה שהיום אני במקום כזה. נייס. מה איתך? אני מרגישה שאני מצליחה, אבל אני מודדת את ההצלחה שלי תמיד בדיעבד. כאילו, אני מסתכלת על עצמי לפני שנה, ואז אני אומרת, רגע, מה עברתי בשנה הזאת? האם יש דברים שאני, נגיד, הצבתי גבול לגביהם, אז אני אומרת לעצמי, בונה, לפני שנה בחיים לא היה לי אומץ. אני חושבת שאני מצליחה, אבל אני רוצה עוד. חד משמעית. אני רוצה עוד. בטח, אנחנו אני כאילו... גאה בעצמי, אני רוצה עוד. אני חושבת שאנחנו גם בהתחלה, לא רק מבחינת הגיל, כאילו קריירה, הכל, אנחנו רק בהתחלה. אני גם מרגישה שרק נפתח, אני מרגישה שמה שהיה עכשיו זה היה כזה פרי-גיים כזה. כן, זה היה ללמוד בסיס. ורק עכשיו זה הולך להיפתח, וכאילו מבחינתי, אם היא מגדירה, אני לא יודעת איך זה, אבל כהצלחה, כי עכשיו אני בנחלה וזה, אז הכי לא. אני חושבת שזו רק ההתחלה, ושיש עוד מלא דברים שאני רוצה להשיג, ועוד לא נגעתי בכלום. אבל עכשיו זאת הנחלה של לפני 5 שנים. אתם מבינות מה את מתכוונת? כן, חד משמעית. כן, אבל כאילו, אני לא יכולה להגיד, אם אנשים מסתכלים על בן אדם מצליח שיושב ואומר, הצלחתי, עכשיו טוב לי בחיים וזהו, אז לא, אז אני לא שם. זה גם כמו עשיר, הוא בחיים להפסיק להרוויח עוד כסף. הוא מרוויח את ה1,000,000 שלו, זה not enough. ממש. I need more. אז זה כזה. יאללה, שאלה הבאה. זהו. איך הגעתן לעבוד בחדשות? בכללי, איך הגעתן למקום שלכן? פרק קודם, חיים. יש פרק לנו 2. פרק ראשון ושני, שאני חושבת שדיברנו על זה, אני ממליצה מאוד לצפות. פרקים מצוינים. שממש אנחנו מרחיבות שם על הכל, אז אני ממליצה לצפות. מה, ממש כאילו? אוקיי. היא מפחידה אותי. מה אתן חושבות על הקולוריזם בעדה? וואי, יש לי מלא מה להגיד, מי שרוצה להתחיל? תתחילי. תתחילי, כי יש לך הרבה להגיד. אני חושבת שאתיופים הם גזענים ברמות. אני חושבת שהמון פעמים אתיופים התייחסו לה יותר טוב כי אני בהירה. אני חושבת שהם גורמים, שזה גם נורא מצחיק, כי אין לזה חוקיות. אנחנו יודעים שבעדה אין לזה, לצבע שלי, לשלך, לא משנה מה, אין לזה חוקיות. אני יכולה להיות בהירה, אחותי יכולה להיות כאה, אחותי יכול להיות עוד בהיר, כאילו אתיופים זה כאילו הכי זה. נכון, אח אחד חצי, אח אחד זה. אין, זה לא, אין לזה, זה גם הילדים שלכם, בנות, אין לזה, זה לא משנה, אין לזה, באמת אין לזה חוקיות, ואני לא מבינה מאיפה זה מגיע, חברים, די. זה מגיע נראה לי מאתיופיה. חד משמעית. אבל למה זה כל כך, את יודעת, למה אם מישהו שחור אז הוא פחות יפה? שמי, זה אידאל יופי מאוד מערבי, שיש השפעות של זה באתיופיה, כאילו, אני לא יודעת מאיפה, אבל זה מאוד תפיסה מערבית, ככל שאתה יותר בהיר, זה קורה גם במדינות באסיה, זה קורה גם בהודו, נכון. שהבהיר הוא יותר, זה אירופאי בסוף, זה יותר דומה לאירופאי, אז זה יותר יפה. וגם אנחנו יודעות מה הכאה אומר באתיופיה. אף אחד לא... אנחנו נשארות בדממה. בואו נשאר בדממה. ואני גם אגיד את זה, אני חושבת שאני מקווה, אני מרגישה שאנחנו יוצאים מזה, כן, כעדה, ואני מקווה שזה יימשך. אני חושבת שיש דברים שצריכים להישאר באתיופיה. אני גם חושבת ממש. ואני לא מפחד להגיד את זה. יש דברים שצריכים להישאר באתיופיה, כל הבלבולי מוח, גם על קבוצות שמנסים לחלק אותנו בתוך העדה. כולנו אתיופים, כולנו כאן, ואני לא מבינה מה יש לשחק את המשחק הזה יותר. למי הוא עוזר? אולי זה באמת הדור גם הקודם, כאילו שיותר חשוב לו עכשיו הדברים האלה. אני מכירה הרבה זוגות בעדה שנפרדו בגלל שאחד הוא בריה, שאני כאילו, לפעמים אני כאילו אומרת, זה נראה לי הזוי שאנחנו עושים את החלוקה הזאת, כאילו אנחנו סבלנו כל כך הרבה וסובלים עדיין מגזענות, מזה שמפרידים אותך וגורמים לך להרגיש less than בגלל שאת כהה יתר האוכלוסייה היא לבנה, אז למה אנחנו עושים את זה בתוך עצמנו? ממש. לאנשים אחרים, כאילו לא ברור לי, זה שבאתיופיה הוא היה עבד, למי אכפת? כן. למה אנחנו לא היינו זה? הרבה, וואו. כאילו מה, אנחנו באתיופיה לא היה מעמדות ולא היה זה, אז רגע, אני כאילו צריכה עכשיו להרגיש עליונה על מישהו אחר. לא, אני מרגישה שזה עוד יותר כזה גם, זה משהו שהוא לא, בעיניי הוא לא צריך להיות רלוונטי כאן, אנחנו...
יש דברים שהיו רלוונטיים למשפחות. אני יודעת, שעדיין עד היום לא מתחתנים בגלל הדברים האלה. נכון. ואני גם לא מבינה את המשפחות. מה אתם מעדיפים, שילד יישאר רווק לנצח? כן. וזה הזיה בעיניי. כאילו, אתם יודעים איזה קשה זה למצוא זוגיות? שמעדיפים. זה קשה. גם 7 דורות. גם למצוא מישהו שאת אוהבת. לא, אני אומרת, באמת, אני חושבת שיש הרבה, גם בעדה, הרבה רווקים בגיל מאוחר, שחלק מזה זה בגלל ההורים, וצריך להגיד את זה, שמבלבלים את הראש על חרטות, במקום לחשוב, אוי, אני רוצה שילד שלי יהיה מאושר, שהוא יקים משפחה, שהוא יתחתן. אני לא מבינה למה הילדים מקשיבים. כי אתה אוהב... אני יכולה להגיד לך, ממישהי שקרובה אליי, למה היא הקשיבה? כי היא לא רוצה לצער, כי היא לא רוצה חס וחלילה שימותו, ואז היא תרגיש שהיא זאת שגרמה לזה. אני ממש מבינה את זה, באמת שאני מבינה את זה, כאילו אתה לא רוצה לצייר את ההורים שלך, ואתה לא רוצה לזה. מצד שני, כאילו, כשאני חושבת על מה זה החיים האלה, וכאילו העובדה שבסוף אני ובעלי מקימים בית, וזה התא שלנו, ואיתו אני צריכה לחיות, איתו אני צריכה לקום בבוקר, ואיתו אני אלך לישון בלילה, ואני כנראה בעזרת השם נגיע לסוף ימינו ביחד, ונגדל ילדים ביחד, אז מה זה חשוב שהפרטנר שלך יהיה מישהו שאת אוהבת, וכאילו שאת בחרת בו? ואז כאילו אני חושבת על כל הזוגות שאני מכירה, שבין אם זה דורות שהפרידו ביניהם, שכאילו הם פחות מ7 דורות, או זוגות שפתאום עובריה, כאילו זה עצוב לי ממש, שמפרדים רק בגלל דברים כל כך כאילו, ברור, 2 דורות, 3 דורות, כאילו, אני יכולה להבין, זה בסוף אתה רוצה למנוע גם מחלות ודברים כאלה, אז אני יכולה אולי להבין את הרציונל מאחורי זה. אבל 6 דורות, או בריה, כאילו, זה דברים שלי קשה מאוד להבין את זה, זה ממש נחלת האתיופיה. זה קשה פשוט עם המשפחה, אני יכולה להבין את הקושי של מישהי או מישהו, לצאת עכשיו נגד ההורים שלך, אחים כאילו, זה לא קל, ובגלל זה אני יכולה להבין אנשים שגם בוחרים לא לוותר על זה, אני פשוט הייתי שמחה נצא מפה עם קריאה, שבאמת תניחו לנו, תניחו לנו. מה אתן הייתן עושות? חד משמעית לוקחת. גם אני. ההורים שלי גם יודעים, אני אמרתי להם מגיל קטן. גם אני. לא מעניין אותי כל המשחקים והחוקים שהיו תקפים באתיופיה. בסדר, דור שני שלישי, יאללה, לא להגזים, אוקיי? אני לא... לא, זה גם דוד שלי, גם אבל כל המעמדות... אבל דור חמישי, באמת. כל המעמדות, כל המשפחות, כל ה... תיגרי, אני לא יודעת מה, לא מעניין אותי. אני מוצאת משהו שאני אוהבת, אני לוקחת גם אם הוא יהיה חתול. נקודה. לא מעניין אותי. צודקת. עד שאני אוהבת משהו, אני לוקחת אותו. I snatch it. אז כאילו... אם זה שלי, זה שלי, כאילו. אז הקולוריזם עדיין קיים, אני כן מרגישה, הוא קיים, חד משמעית מרגישים אותו גם, אני כן מרגישה, אבל... העדפה מתקנת כי את בהירה יותר. העדפה מתקנת בגדול. העדפה מתקנת גם בתוך העדה. חד משמעית, אני בטוחה שמחמיאים לי יותר, או אומרים שאני יפה קייט, בגלל שאני בהירה, כן? כאילו, אין איך כאילו גם to reverse it. לא, זה בלתי ניתן לשליטה, כאילו נולדנו ככה. אבל אני כן מרגישה, הרבה פעמים, אני רואה את זה בטיקטוק, הדור הזה, תקשיבו, הוא חריף, אני רואה בחורות שהן כהות, שהן כאילו מלכות יופי, והן גם חוטפות, מקבלות מלא אהבה, ואני מרגישה מצוין. הדור הזה יושיע אותנו, הדור הזה יושיע אותנו מכל כל השטויות האלה. כן. יאללה, שאלה הבאה. אוקיי, יאללה. עכשיו אנחנו קצת בזוגיות, היי, אוקיי. איך נפרדים מבחור עם אופי טוב, אך במהלך הקשר את מבינה שהוא לא יהיה בעל ואב ילדייך? יוצאים 1.5 שנה. איך את מבינה את זה? זאת השאלה שלי. איך היא מבינה שהוא לא יהיה? אחרי 1.5 שנה היא הבינה שהוא לא אבא של הילדים שלה. איך הבנת? מה הוא עשה? את מבינה שלא. כן, שאת פשוט מרגישה את זה. שאת יודעת מי כן ומי לא. איך נפרדים היא שואלת, אז אני חושבת שהיא כבר החליטה. כן, נשמע שהיא באמת החליטה. כן. קודם כל שזה כבר טוב, יש הרבה נשים שהן לא מבינות את זה, אז זה טוב שאת... אני צריכה לדעת יותר מזה, גברת, תכתבי בבקשה כמה זה, כדי לקבל עצה, שאני יכולה לעמוד מאחורה, אני צריכה להבין מה חומרת המצב. קודם כל, לרשום בפתקים, או על דף פתק, סיבות ללמה זה קורה, כמובן לא אישיות, איזה ניסיון, כאילו לכתוב... אני כותבת איך אני הייתי פועלת, כותבת על פתק דברים וסיבות ללמה את לא חושבת שזה עובד, לשבת איתו במקום ניטרלי, סליחה, אני פשוט נותנת את הטיפים שאני יכולה לתת, לא בבית, אם אתם גרים ביחד, בחוץ, באיזה מסעדה,
להגיד לו... במסעדה להיפרד? תגידי לי, לא זה יודעת, אכזרי. אני פחות אז בקטע. איפה, מה, בטלפון? אני פחות בקטע. אז מה, בטלפון? לא לשבת בטלפון. איתו, פנים מול פנים, לא יודעת איפה. במקום דווקא כן אינטימי. כן. לא כי אנחנו הולכים אחר כך להמשיך כאילו, את הערב, אלא יודעת. כי... הייתי כאילו- משתפת אותו, כאילו, את מבינה במה את באמת מרגישה, למה את חושבת שזה צריך להיגמר, וזה אומנם קשה אם הוא מאוד מאוד רוצה להישאר, ואת החלטת כן. שלא, את צריכה להיות חזקה, אבל... אני פשוט חושבת שאם הסיבה היא באמת, כי היא רשמה שהסיבה היא שכאילו את לא רואה אותו כאבא של הילדים שלך, ובעלך לעתיד. נכון. זאת הסיבה, כאילו אבל השאלה למה לא לשתף? לא הייתי מחפשת יותר מדי. השאלה למה לא לשתף, כאילו, אני לא מאמינה, אני מאמינה שכאילו, אם עכשיו את רוצה להגיד למישהו שאת יוצאת איתו 1.5 שנה, ושנה וחצי זה לא מעט. נכון, זה הרבה. וכנראה יש שם בסיס שמחזיק את הקשר, אז הייתי רוצה שתשאלי אותו קודם, כאילו שתשתפי אותו, תקשיב, אני לא יודעת למה את לא רואה אותו, אבל וואלה, אני עוד ככה וככה רואה את עצמי אימא לילדים, ואני לא רואה אותך אבא. נו זהו. תני לו להגיב. סבבה שהוא יגיב, אבל אם את קיבלת את ההחלטה. אני חושבת אני לא מאמינה בלקבל החלטות כאילו שאתה מקבל אותם לבד שאתה בזוגיות. תן לצד השני הזדמנות. אבל זה לא קבלת החלטה של... אתה לא מקבל החלטה כאילו שהיא זוגית, אתה מקבל את ההחלטה שלך, של מה טוב לך. כאילו את, ברוך השם, מצאת לך את הבן אדם שבאמת הוא אהבת חייך. נכון. אבל מה קורה כשזה לא? אבל מה הסיבה? מה הסיבה? מה זה הסיבה? אולי הבן אדם שלך. היא לא צריכה סיבה כדי לקבל את ההחלטה בשביל עצמה. היא לא נמצאת שם בשבילו, את מבינה? כאילו, זה לא החלטה של אנחנו, בשישי אני לא מבשלת יותר. כן, אבל אני מרגישה שהמון אנשים, נשים גם, קצת לפעמים, יש להן בראש דברים שהן, שוב, אנחנו לא יודעים מי זאת ומה הזוגיות שלה, באופן כללי אני אומרת. אני כן חושבת שבזוגיות, כשאתה נמצא בזוגיות עם מישהו, ובטוח יש דברים שמחזיקים את הקשר הזה, צריך לתקשר ולדבר אותם. אני מרגישה שהמון פעמים, שזה הבן אדם שלך. לא, אבל צד אחד הולך לפעמים בהסתגרות, והיא לא בהכרח קשורה גם לבן אדם השני, אלא בעיקר קשורה אליך, לדברים שחווית, ולדברים שזה, ולא כולם יודעים לזהות את זה. בגלל זה אני קצת מתעקשת, כי אני חושבת שלא כולם יודעים לזהות מתי דברים שהם לא בהכרח אתה או הבן אדם השני, אלא דברים שהם טראומות וחוויות וכזה זה, ואז אתה קובע לעצמך דברים. במקרה הזה נשמע שהיא כן אומרת, כאילו, הוא לא הבן אדם. זאת אומרת, את מבינה מה את מתכוונת? כאילו, אין מה לעבוד על משהו אם זה לא הבן אדם שלך. כשהחלטת שזה הבן אדם שלך ואת התחתנת איתו, ואתם ביחד תעבדו על, כאילו, יש דברים שמפריעים לך וזה, תעבדו, תלחמו באש ובמים. 1.5 שנה, אבל 1.5 שנה, אם הבנת שזה לא, גם אל תגררי, חיים. לא לגרור. חד משמעית לא לגרור. את רוצה כבר להכיר את הבן אדם שלך. אני אומרת, מצד שני, את יוצאת עם מישהו 1.5 שנה, ועכשיו את כזה אומרת, טוב, אני רוצה להיפרד ממנו. אז לכי, תגידי לו, שומע? אני מרגיש שזה פחות מתאים. rip the bandage, כמו שאומרים. כן, ישר ולעניין. Because your husband is waiting, baby girl, he's waiting for you. אוקיי? הוא רוצה אותך, הוא מחכה לך. בגלל זה אני אומרת, כאילו, אם זה לא הבן אדם, אם את יודעת, כי כל אחת מאיתנו יודעת. נכון. אם את יודעת שזה לא הבן אדם שלך, ואנחנו יודעות אם זה הבן אדם שלנו או לא, חד משמעית יודעים. קראי את הפלסטר, and go find your husband. כי הוא גם מחפש אותך. זה יהיה לא נעים וזה יהיה מפחיד, להיפרד ממישהו, זו תחושה מאוד לא נעימה. החיים לא נעימים, מאוד, פשוט תעשי את זה, פשוט. כן. אוקיי. מה הייתן, זו שאלה אחרונה, כי יש לנו ממש קצת זמן. מה הייתן עושות אם הבעל אומר לכן שהוא לעולם לא יחליף לתינוק קקי? היא כבר התחתנה. לא יודעת, זה לא... לא הייתי מביאה תינוק. לא. אבל אם הוא כבר פה... אתה מתקורקת אותי. מה? הוא אבא, מה זה אני לא מחליף לתינוק קקי? אני לא יודעת, זה קצת... קודם כל משתפת, אומרת לו... שאלה כאילו מה, לא מדברים על הדברים האלה לפני, אני לא יודעת, כאילו כשמתכננים כזה ילד, לא מדברים כזה על מה יהיה... אני חושבת שמדברים על זה לפני, כן. ואז מה, פוגשים את המציאות? כאילו מה, אתה מסכים לזה שהשני לא יחליף חיתול אף פעם? כאילו אם לא מדברים על זה לפני, הייתי ממליצה לדבר על זה. אני לא יודעת, כאילו נראה לי דברים שמדברים עליהם, כאילו, איך אתה רואה את החינוך של הילדים. השאלי ממש להגיב על מה הייתי עושה במקרה כזה, כי כאילו, אני הייתי נותנת לו בוקס, אבל זו לא המלצה, אל תתני לו בוקס, אוקיי? אנחנו לא בעד אלימות, שוב. אבל לא יודעת מה הייתי עושה, כאילו, אני פשוט לא רוצה להגיע למצב הזה בחיים. רגע, קודם כל אולי יש סיבה, זו תודעה מאוד מאוד קצרה. אולי, אני לא יודעת, אולי זה בן אדם עם בעיות, שיש לו רפלקסים, מגיל אותו. נגיד נתנאל לא יכול לשטוף כלים עם טונה. מבינה. ואני לא ידעתי את זה לפני. ואפשר לקבל את זה. הוא לא מנקה
כלי עם טונה. כן, וזה מאוד מאוד ספציפי, וזה אם הוא קשה. מחליף פיפי, זה אם לא- הוא זה לא פשוט. מקלח, אם הוא קם בלילה, כן, זאת אם הוא זה, השאלה. אז אם האם זה- יש משהו במקום? כן, אם זה נקודה ספציפית, אני לא יכול למקע, כי אני מקיא כל הזמן שאני רואה את זהו, זה, אם יש סיבה הגיונית, כן. אולי כן, הייתי חושבת... ואם קקי זה שם קוד לחיתול, הרנה, ממש לא, זה התינוק שלך. זה באמת תלוי. מה, הבאתי אותו האם הוא לבד? לא שותף בכלל בשום דבר שקשור לתינוק, או שזה באמת רק אתם הקקי מבינות, שדוחה אנחנו אותו. צריכות שתפרטו לנו אי קצת אפשר, בשאלות, כן, אנחנו צריכים סיטואציות. שתפרטו לכם, אבל מה שכן זה לא שחור או לבן, למי שכתבה את השאלה הזאת, ואני חושבת שכל מקרה לגופו, אבל במקרה הזה, אם באמת מדובר בקקי, כי הוא באמת, יש לו איזה רפלקס הקאה, הוא לא יכול להתמודד עם קקי, אני לא יודעת, אבל זה רק הקקי? זהו. אני אגיד לכם גם מה הקטע. בוא ניקח את זה, חשוב בוא להגיד ניקח- שאנחנו פה לא אימהות. נכון, ואני חושבת נכון. שזה קצת יותר קשה להתחבר לדבר נכון. הזה, כי אנחנו לא נמצאות שם עם הסטראגל. אז אני לא יודעת עכשיו בנות כן. שיש מצב אימהות צופות אומרות, וואי, אתן חיות בסרט שאתן כן, כאילו... נכון, נכון. אומרות את שמי, זה, אני לא ברור, יש יודעת. לך כזה, את שמה את עצמך כאן, ואז את פוגשת את המציאות, ואת כזה, כן, כן. מבינה? זה כמו איזה חיה בסרט. זה כמו ששבוע אבל- שעבר הייתה לי הרצאה של מלגת מרום, ואז היו שם, כזה היה שאלות בסוף, ואז מישהי, היה קטע שדיברתי במהלך ההרצאה על לשלב בין ההתנדבות, ללימודים, לעבודה, כאילו שכזה יש לך מלא מלא דברים, ואז בסוף איזה מישהי מהממת, כאילו שאלה שאלה, והיא כזה, אני אימא ל3 ואני לומדת תואר ראשון, יש לי התנדבות, יש לי עבודה, יש לי ילדים, יש לי זה, ואני כזה, איך אני אמורה להצליח לשלב? ואני כזה, girl, אני לא הבן אדם לשאול, אוקיי? אני לא הייתי לא, משלבת, אני לא הייתי חיים, הייתי משלבת, בורחת. אוקיי? מישהו פה היה הולך, או ילדים, מישהו או נפגע. התואר, או עבודה, וואו. מישהו פה יוצא איזה- מהסיפור איזה- הזה. איזה ואז אני לביאה, כזה, באמת. אחותי, את לביאה, אין לי, אני כאילו, את שואלת שאלות, את מישהי שכאילו כשלמדתי תואר הייתי בת 25 וכאילו לא היה לי, היא צריכה לא היה לי לתת אפילו לך טיפים. כלב, אז אמרתי, תני לי טיפים, אני רוצה לעשות תואר שני מתישהו. אני צריכה את העזרה הזאת, אני לא יודעת. אנחנו לא אימהות, חברים, חשוב להגיד את קיצר, זה, עדיין. כן, אנחנו יכולות לתת טיפים רק בלהיפרד, אני יודעת. been there, done that, להיפרד אני יודעת. שברתי כמה לבבות בחיי. הריונות אני לא יודעת. קיצר, אני מקווה קיצור, שבבוא תני לנו התינוק, את כן. טיפ, מה קורה אם הבעל לא רוצה להחליף? כן. אני בעד אבל טיטול. שתנסי כאילו להגיד לו, למרות ששוב, אמא, הקיו שלנו מתקרב, כן. ממש, שתנסי להגיד לו, כן, אבל לתקשר את זה. אנחנו בעד תקשורת, בכללי, תקשורת בריאה. אתן כן, חושבות שכזה גם, אנחנו יכולות להמליץ על טיפולים זוגיים, וכן, למרות שאף אחד מאיתנו, עשיתן בעבר? אני גם בחיים לא. לא עשיתי, לא. אבל הבנתי שזה ממש טוב. זה נראה לי מדהים. בחיים לא עשיתי, והאמת, מה אכפת לי? מה כאילו, אני אכפת לי? בעד. אני גם בעד. אני ממש בעד. אולי אם יש פה איזה וואי. מטפלת זוגית, נביא אותה לאיזה... כן, אולי שתבוא האמת, לדבר איתנו. אם יש פה מטפלת זוגית, בואו. דברי שצפתה איתנו. בזה, דברי איתנו, נשמח יש לשמוע. פה הרבה טיפים לזוגיות שהיינו שמחות גם אנחנו כן. להתייעץ. ואולי נפתח גם פינה הבאה כזה, שאלות זוגיות. נכון. טוב, טוב, יפות שלי, היה פאן. כן, בואו ועכשיו סוף נחזור. סוף אנחנו מסיימות את הפרק כמו שצריך, כן. ולא בלחץ. לגמרי. וגם אנחנו צריכות אבל כן בלחץ לחזור לפני שיהיה פה טיל. נכון. צריכות נקווה ללכת. צריכות ללכת לפני הטילים. כן, ונקווה שכשהפרק הזה יצא, כן. אז באמת זה יסתיים. לגמרי, אמן, ואם אמן. לא, אז תשמרו. תהיו עם המשפחות שלכם, תעבירו את הזמן הזה בסבבה כמה שאפשר, אם יש ילדים אז בכלל אנחנו מריעות לכם, אנחנו מצדיעות לכם לעבור את התקופה הזאת עם ילדים, שאפו, וואו. אוקיי? באמת. וזהו, ושיהיה לנו שבוע שקט, בטוח, אמן, אמן, כולם אמן. יישמרו, אמן, ונתראה פה בשבוע הבא. יאללה ביי יוש.